נשים לא אוהבות גברים שלא יודעים לקבל החלטה, אבל אם הגבר מזמין לדייט והוא סוגר את המקום והוא לא אומר לך לאן הולכים, הוא גם לא שואל אותך מה את רוצה והוא מגיע לאסוף אותך, גבר אמור לדאוג לזה כי הוא אמור להיות ג'נטלמן. לצערי הרב רון, אתה לא היחיד שמפרש את המילה ג'נטלמן בצורה כזו, ולכן אני חייבת לעשות סדר לגברברים כאן. מעבר לזה שאני אישה, אני גם יוצאת עם אישה מושלמת ומדהימה, ואני יכולה להצהיר רשמית מפידבקים רבים שקיבלתי שאני ג'נטל וומנית בכל מובן המילה, וזה קורה כי אני מכבדת את האישה בצד השני. זאת אומרת שאין בעיה לבוא, להוביל את האישה, להגיד לה שניפגש כך וכך, אבל ממש לא בצורה כזו שאני מציבה לה עובדה ולא מתייחסת למה שהיא רוצה. לצורך העניין אני רוצה לקחת אותה לדייט במסעדה מהממת. אני דבר ראשון חייבת לוודא מה היא אוהבת לאכול, לאיזו אווירה היא מתחברת, להכיר אותה קצת יותר, וברגע שיהיו לי את הנתונים הבסיסיים האלה, אני אציג אותם בצורה כזו. יפהפייה, אני מציעה שניפגש בבית שלך או איפה שנוח לך כדי שאני אוכל לבוא ולאסוף אותך, נטו כי בא לי שתרגישי הכי נסיכה שיש, והכי חשוב שתשמרי תיאבון, כי אני הולכת לקחת אותך למסעדה. יש לי הרגשה טובה לגביה שאת אוהבי. אני כן רוצה להשאיר אותה כהפתעה, אבל זה תלוי בך. כי אם תבקשי ממני להגיד לך לאיפה, אני אכבד אותך ואני אגיד. זה מה שנקרא ג'נטל וומנית אמיתית. ואם אתם לא מאמינים לי, תאמינו ל-ChatGPT. לסיכום, אל תחליטו בשביל בן אדם אחר מה לעשות, מתי ואיך. אין בעיה ליזום, אך לשאול את הבן אדם בצד השני האם זה משהו שנשמע לו טוב, ובתיאור אני ארשום לכם 3 ניסוחים שיעזרו לכם להביע את הג'נטלמניות הזו בצורה האיכותית והאמיתית באמת.